כמה אגו אפשר להושיב סביב שולחן אחד, שני מנחים כוכבים ושבעה שופטים כוכבים, בהן הכוכבת האולטימטיבית של תוכניות המוזיקה בישראל. הנה טייב מצטרפת כשופטת קבועה לתוכנית שקילתה אותה לעולם ושינתה את חייה. כולם יודעים את זה, זה גם לא מפתיע שהושיבו אותה ליד מי שהפסידה לה ברגע ההוא, בגמר ההוא הגדול בניצנים, אבל כמובן כבשה מאז הרבה פסגות אחרות. אסף גולן כתבנו נדחק בין נינט לשירי לראות האם הזמן ריפה את הפצעים. עכשיו תורה של נינט טייב. את הרגע ההוא לפני 18 שנה כולנו ראינו שוב ושוב ושוב. זאת נינט טייב. ובכן גבירותיי ורבותיי, קבלו אותה. לאן הולכים? עדיין לא יודעת. יודעת, רק שכחתי. טייב שעיצבה על בשרה את חוויית הסינדרלה של הריאליטי הישראלי, חוזרת בתור שופטת לגרסה המעודכנת של התוכנית שגילתה אותה, וזה לקח הרבה זמן לשכנע אותה לעשות את זה. אני אומר, את העניינים שלי פתרתי, הכל בסדר, אני באה סופר שלמה ומוכנה להתמודד עם החיים. במשך שנים זה נראה כאילו היא מנסה להשאיר את הגמר ההוא בניצנים מאחור, להתרחק מתדמית המאמי הלאומי, כמה רחוק עד לוס אנג'לס. אפילו לאמיליה בת השש וחצי היא אומרת אין שמץ שאימא מפורסמת. ילדתי אין לה מושג, אנחנו חיים ב-LA, ושם הכל רגיל. ופה בארץ פתאום כשהלכנו ברחוב פעם אחת, כל רגע עצרו אותי לתמונה. היא אומרת לי, אימא, that was so weird. היא אומרת לי, האיש הזה עכשיו ביקש להצטלם איתך, למה? ככה, זה מדהים, זה מדהים. לך עכשיו תסביר לה, מה? למה? היא תגדל, היא תבין. אבל עכשיו גם אמיליה לא יכולה להתחמק מהגמר ההוא של אימא שחזר להפסקת הפרסומות. זה פרומו קיצוני. מוזר? מאוד. אני מרגישה שזה כאילו לא שייך אליי. בכל זאת, זה היה לפני 18 שנה. היא נורא חמודה שם, הילדה הזאת ששרה. נינט של אז החליפה גזרה וסטיילינג אישי. היא שינתה סגנון. אבל יש דברים שלנצח יזכירו לה את הימים ההם גם כמעט שני עשורים אחרי. שבות קרובות אחת לשנייה. רציתי לצנר את הקריר. שיר מימון שהתגלתה איתה וסיימה שנייה, מתחילה עונה שלישית כשופטת ליד השולחן הזה. אנחנו צריכים לעשות פרומו דרמטי, אז שיר מימון משייפת ציפורניים לקראת הקרב על הבמה. תודה לאל, אני כבר לא זקוקה לשום קרבות. די. זה מאוד ברור שהמתח האישי מאז טוען את העונה החדשה במתח חשמלי. לא סתם, את השתיים האלה שמעולם לא היו קרובות, גם בלי קשר לתוצאות הגמר, הושיבו זו ליד זו בשולחן. בהצלחה. יש מאמין? השופט אסף עמדורסקי לא מבין על מה כל המאומה. די פספסתי את הרגע הטלוויזיוני המרגש ההוא. אני מודה שאני טיפה פחות מתרגש מהקאמבק הזה. פרומים מחזירים אותנו לרגע הזה, יצא לך לצפות? לא כל כך צופה בפרומים, מאחר ואין לי טלוויזיה. אבל אני בעד, אני אעשה לכם לייק. אבל כל היתר כאן מזהים את הפוטנציאל הנפיץ ושמחים להתערב וללבות קצת את האש. כל העניין הזה של החברות בין שירי לנינט זה פייק. אתה מכיר את המשפט? Keep your enemies close. איזה כיף שנינט פה. אבל גילוי נאות, אמרתי שצפתי לשירי, אני שרוף עלייך, לא קשור. יש דרמה ביניהם. שירי לא אוהבת לדבר, אתה יודע. יש מאמין? ואנחנו ונינט כאילו... בקושי מדברת, אז אתם שבאי להגיד משהו, שירי קופצת. אז נינט, תסתכל אתה. טוב, שירי. שאלה חזי, דברי. לא, אתה לדבר? לא, דברי, אתה לדבר. טוב, אני אדבר. דברי. אני דווקא לא מסכימה עם נינט. לא דיברתי על שירה שהיא שירתית, שירי, יקירתי. את קראת לי עכשיו יקירתי? היה לנו יום מאוד טוב היום, אני לא יודעת. אופ, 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 חבר'ה, תכינו פופקורן, תשימו פופקורן על האש. המציאות הרבה יותר פשוטה ונקייה ורגילה ממה שגם ינסו כנראה לייצר. פשוט ישבנו אחת ליד השנייה, חיבוקים ושיקות מעניינים, ישר עליתי עליה שהיא בהיריון, ידעתי ראשונה. איך ידעת את זה ראשונה? ראיתי, כאילו ראיתי, הסתכלתי, שאלתי אותה אם בהיריון היא נחנקה, ולא יכלה לשקר לי, וזה היה נורא מצחיק. נט מתארת את שירי במילה אחת. שירי היא מכשפה. היא מכשפה. אבל זה לא שהיא באה להעליב. גילתה ראשונה. כולם שכאילו, אתה יודע, היה כזה דרינק של התחלה, ואני לא שתיתי. אז שירי אומרת לי, מה, אבל כאילו, אני יודעת שאת שותה וויסקי וזה, ואמרתי לה, כן. היא אומרת לי, נו, אז למה את לא שותה? אז אמרתי לה,
זהו, פשוט זהו. והיא אמרה לי, את בהיריון, אמרתי לה, סתמי, סתמי. שמרה יפה. היא שמרה מדהים. אחר כך מסתבר שכל ההפקה ידעה. יתר הטלנטים הבולטים של הכוכב הבא, נגיד קרן פלס וסטטיק ובן אל, יצטרכו לעבוד השנה עוד יותר קשה כדי לקבל את תשומת הלב. אצל המנחים אסי ורותם זה מגיע בצורת עמדה חדשה. זה השדרוג הכי משמעותי לעונה, זה שאנחנו פשוט יכולים ללחוץ ולדבר באוזן של כל שופט בתורו. נגיד, אני רוצה עכשיו לדבר על שירי, אז אני אגיד לה. שירי, תדרי את השיער, נשמה השיער שלך. אתה רואה? אתה רואה? תראה, תראה, תראה. תדר את השיער. אתה רואה? תדר את השיער. עכשיו, סתם, עבדתי עליה. נינת, רואים לך את האינר באוזן. נינת, תסדרי את האינר בתוך האוזן. הנה, לא מקשיבה. נינת! אני מירושלים, חגגת. לא תופתעו לשמוע שהטווס הכי גדול פה הוא השופט איתי לוי. הפרצוף שלו כבר מרוח בגדול בחדר המנוחה שלו. איתי, רגע, הלכת להצטלל במיוחד? האמת שכן, משקיעים עד הסוף, אחי, מה? עם הפורטרט והריהוט המוזהב, איתי בעצם פתח פה שלוחה של הבית שלו. טוב, אז אתה מארח פה, כן? זה מרגיש לי שאפשר אני מארח כמו שאתה רואה את השולחן בחוץ, ואני עושה לפעמים מרק תימני, ככה אז באים לאכול פה. כמו דילר, כמו שיש דילרים של סמים, הוא דילר של מרק רגל. הוא עומד פה בכניסה, אתה רוצה מרק רגל? אתה רוצה שיש? היא עוברת, אני צמחוני, יש גם לי מסתכל. בואי, תתמי, נעשה סטון. עכשיו איתי שולף שפן שהוא סטאר עמוק בכובע. מסתבר שלפני 14 שנים, בעונה של בועז מעודה, הוא הגיע בעצמו להיבחן לכוכב נולד. באתי לאודישן. ו? מה קרה? ומאז אני פה, אתה יודע. מה קרה? לא יודע, שרתי שיר ולא... לא קיבלו אותי. באסתי נורא, זה היה יום לאומי. רק שלאף אחד מהמעורבים, לא הבמה יואב צפיר שהיה שם מהיום הראשון, וגם לא אסי ורותם, לא היה מושג שאיתי נבחן ונכשל. אתה יודע מה מדהים אותי? שהוא איתנו כבר איזה עונה? שנייה. הגעת לשופטים? לא, אני לא לך. היית בחדר ולא העביר אותך? אני רוצה לגבי לא העביר אותך, עכשיו אני רוצה לפטר אותך. הוא אפילו כמו בן אל. סיוון, בן! יותר גרוע מבן אלו. אני בלי חזייה. טוב, בן, נסגור את המצלמה. תתייג אותי אבל.